שלום מאיה. שלום. תודה שבאת. אשמח אם תוכלי לשתף אותנו ממה את סובלת ומה התוצאות של הטיפול. אני אציג את עצמי, שמי מאיה, אני בת 39, אמא לשלושה ילדים, ואני מגיל צעיר סובלת מקוצר ראייה. עם הזמן זה נהיה קוצר ראייה גבוהה, המספרים הם מינוס 18.5 ומינוס 20. בגיל 30 הרגשתי משהו לא בסדר עם עין ימין, ורצתי מהר לרופא. וכשעשינו כל הבדיקות, גילינו שיש לי ניוון מקולרי, שזה נקרא AMD. זה מאוד מוזר וזה מאוד הפתיע אותי, כי בדרך כלל בגיל שלי זה לא קורה. זה קורה אחרי גיל 60-70. וממחלה הזאת לפני מספר שנים היו פשוט מתעוורים. אז עשינו טיפול, שטיפול נקרא PTD. PTD גרם לי לתופעות לוואי, אבל בעיה, מחלה נעצרה. זאת מחלה שלא נעלמת, היא פשוט מתחדשת עם הזמן. כעבור שנתיים המחלה שוב חזרה, הטיפול הקודם לא עזר, ואז ניסינו טיפול נוסף. הטיפול נוסף זה הזרקה בתוך העין. יש קיימות שתי תרופות, תרופה אמבסטין ותרופה לוסנטיס. לאחר מספר זריקות, המחלה פשוט התייצבה, אבל הרגשתי מאוד לא טוב עם עצמי, עם כאבי ראש חזקים, עם תופעות לוואי קשות, שבדרך כלל שמזריקים את זה לבן אדם מבוגר, ואחרי מספר כדורים ומספר טיפולים שהוא מקבל, הוא כנראה לא מרגיש מה שהרגשתי אני. אני הרגשתי כאבי ראש, כאילו לוקחים מלקחיים וסוגרים חזק. העין פשוט כאבה שלפעמים היה בא לי לקחת אותה ולוציא ולשים על השולחן. אבזקי אור מעל עין ימין. נקודות שחורות שזה טיסה שלמה של מין זבובים קטנים בלי הפסקה. ועם זה כבר אין מה לעשות, כי זה התופעות לוואי שכל אחד איכשהו מקבל את הטיפול. באחד הביקורים שלי בבית חולים באסותא, אני הכרתי נשים שטופלו אצל טיפול קונבנציונלי אצל דוקטור ריקרדו. אישה אחת סבלה מקטרקט, שנייה עם גלאוקומה, ועוד אחד עם סכרת, שזה מחלות גם מאוד קשות. והם הרגישו יותר טוב, ואחרי כל כך הרבה תרופות וכל כך הרבה זריקות שאני ניסיתי ועשיתי, ושזה בכל עין ובעין ימין, לאחר מכן בעין שמאל, ועם כל התופעות לוואי שלי, אמרתי, אין מה לעשות, ננסה עוד דבר, עוד טיפול. לקח לי קצת זמן להגיע, אבל פשוט כבר החיים אי אפשר היה פשוט להיות, כי גם מבזקים, גם כאבים, גם את לא יכולה לשים עדשות בתוך העיניים, וגם הטיפול לזריקות זה טיפול מאוד יקר. מכיוון שאני לא בקריטריונים של הגיל, כל זריקה עלתה לי 6,000 שקל, שזה מאוד מאוד מחיר כבד. ואז הגעתי לדוקטור ריקרדו, הסברתי לו את כל התופעות לוואי שלי, וכל מה שאני מרגישה, וניסינו והתחלנו לטפל. פחות מחודש, זה מאוד הפתיע אותי, שהתופעות לוואי כמו כאבי ראש, הם נהיו פחות. הבזקי אור בעין ימין היו, אבל בעוצמה מאוד נמוכה, וגם הנקודות שחורות. לפעמים זה היה קורה שעוד נקודות שחורות נעלמים, או הבזקי אור. זה לא היה ביחד. אנחנו המשכנו לטפל, ואני כל חודש בביקור בבית חולים אצל רופאים, ראינו שפשוט אני לא צריכה זריקה. אמרנו, אוקיי, שוב בדיקה לחודש הבא. גם בחודש הבא עשינו בדיקות, עשינו OCT, וראינו שמקום יבש, עדיין לא צריך זריקה. אני רוצה לציין שמאז שאני התחלתי לטפל אצל דוקטור ריקרדו, שזה הפתעה, כי אני חצי שנה בלי זריקות. זה מאוד נדיר שזה קורה, אני אפילו לא הגעתי למסגרת של מינימום של 8 זריקות בעין. בדרך כלל עושים זריקה, סדרה של זריקות, זה יכול להיות 8, זה יכול להיות 16. ואני הגעתי ל-6 זריקות ומצב התייצב. ואני ממשיכה לעשות טיפולים,
המצב הוא שלי, הוא, זאת אומרת, זאת מחלה שהיא פשוט לא נעלמת, היא כל הזמן יש התחדשות. וכרגע אני כבר יותר מחצי שנה שלא עשיתי אף זריקה, נעלמו לי תופעות לוואי, אני התחלתי גם לצאת מהבית. במחלה הזאת זה כמעט עיוורון, זה צד אחד לעיוורון. וכרגע אני מרגישה שיש לי עוד תקווה, כמו לאנשים אחרים ולמטופלים אחרים עם מחלות שונות שהכרתי בקליניקה, שיש עוד הזדמנות להיות ולראות. יש לי 3 ילדים, והייתי רוצה לראות איך הם גודלים. ואני מקווה שאני אמשיך עם הטיפולים אצל דוקטור ריקרדו, ואני לא אצטרך שוב זריקות, כי זה גם מאוד לא נעים לעבור את הזריקות בתוך העין, אבל אני מאוד מקווה שאנחנו נתקדם ואני לא אצטרך הרבה דברים. ויש עוד בעיה אחת שיש לי חור, זה לא חור, זה רשתית התרוממה ממרכז הראייה. וחשבו על ניתוח. הניתוח הוא ניתוח מאוד קשה, מכיוון שזה במרכז הראייה. ורופא אמר שברגע אם חור הזה יגדל, לא יהיה לנו ברירה לעשות, כי גם ככה זה עיוורון, ואם לא נעשה זה עיוורון, אז כבר נעשה. רק במקרה אם חור יגדל. ועוד דבר פלוס, שהחור לא גודל. אז גם עצרנו את הניתוח, שזה ניתוח מאוד קשה ומאוד לא פשוט. זה הכל. מאיה, תודה רבה ששיתפת אותנו. להתראות.